בואו, זה יורד למטה. אתה מצלם? אתה רואה? אני רואה, מה זה? תגיד, שתינו יותר מדי? לא, לא, לא. לא, לא, כולנו רואים את זה. מה זה? חמישה עיניים. שיו! יו! מה זה? מה זה, אמא? מה זה, ראית? יו בנברות. ראית את זה? תראה, שם עוד. תראי שם. מה זה? אמא, לדור, אמא. אה, יש קבוצה שלמה שם, תראה. יו, זה לא אמיתי. פיזדיאס. מה זה? ראית את זה? וואו. מה זה?